רבותיי, בואו נעשה סדר בבקשה. רם זה עליך. אז תענה. רפאל. שלא יגיד חולה. אין צורך בחמסות. עורך הדין רזיאל מטעם התובע רפאל. עורך הדין גיא ניומן. בואו ניכנס לבית הדין ונראה מה יקרה. שלום לכם. לו הייתם יודעים שמחר בבוקר הולכים להרוס בית ישן, האם הייתם נכנסים לשם, לוקחים משהו? האם זה נקרא גזל? גם ככה הוא נטוש, גם ככה הוא הולך להרס. אותו דבר קרה ליורם. שלום יורם. שלום. דווקא לי לא היה בית שרצו להרוס. נכון, סליחה, זה עם רכב. נכון, נכון. שלקחו לגרטה מבלי שאני יודע על זה. אתה תובע את מי שלקח לך את הרכב? דווקא לא. את מי שלקח חלקים מהרכב בלי לשלם עליהם. גם ככה הרכב היה מיועד לגרטה, ולקחתי חלקים ממנו 5 דקות לפני שגררו אותו. למה לקחת חלקים מהרכב? כי זה רכב נדיר. האמת שהוא ישן, הוא כל כך ישן שאין חלקים ממנו במוסכים, אז לקחתי ממנו. אבל הוא במילא מיועד לגריטה. הזהירו אותו שיפנה את הרכב. הוא לא פינה, אז לקחתי חלקים. זה נכון שהזהירו, נכון שהרכב נלקח לגריטה, אבל זה עדיין לא מתיר לך לקחת חלקים מהרכב שלי בלי לשלם עליהם. הרכב כבר היה אבוד, גם החלקים שלו. בואו נעצור כאן, נמשיך את הדיון בבית דין, נראה מה החליט הדיין, אין טעם להתווכח. צודק. שלום רב לכולם, בשם השם נעשה ונצליח. בואו נתחיל בבקשה, על מה מדובר, תביעה. עורך הדין רזיאל מטעם התביעה. שלום עורך דין רזיאל. שלום אדוני. שלום אדוני, עורך דין ניומן מטעם ההגנה. שלום עורך דין ניומן, בבקשה. בואו נתחיל, תביעה. שלום כבודו. שלום, איך השם? יורם. שלום יורם. אני מתגורר ברעננה, אני איש עסקים. נעים מאוד יורם, כן, בבקשה. אני הייתי בנסיעה לחול, נסיעת עבודה. נסיעה הייתה ארוכה מהרגיל, שהייתי בחול, 3 חודשים הייתי בסין. הרבה זמן. כן, כן, עסקה מאוד גדולה בתחום הציוד התעשייתי. יפה מאוד. אתה יודע, מעניין אותי ככה באופן אישי, לדעת איך יהודי שומר תורה ומצוות מתנהל במקום כזה. אתה יודע, שבת, כשרות, שם לא בדיוק אוכלים בית יוסף. כן, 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 לא עלינו. תראה, יש קהילה יהודית לא קטנה בסין, מסתדרים, אפילו מסתדרים טוב. אוקיי, יפה מאוד, בסדר. תמשיך, סליחה. כנראה שהרכב שלי, שעמד ברחוב, קיבל התראת פינוי, כי הוא לא זז הרבה זמן. עכשיו, אני לא ידעתי על ההתראה הזאת. ושחזרתי לארץ, השכן שלי אמר לי שלקחו את הרכב מהעירייה לגרטה. אוקיי. הוא גם אמר לי שמר יוסי פה לקח לי חלקים מהרכב. פתח מכסה מנוע, פירק חלקים. זה השכן אמר. כן, כן. אני ראיתי את יוסי, הוא גר בשכונה, לא רחוק ממני, ואני יודע שיש לו גם רכב מאותו סוג שלי בדיוק. איזה סוג רכב זה? משהו די ישן, שברולט קריון, רכב אספנות. ככה מה, נטשת רכב אספנות? לא הבנתי. תראה, באמת שלא היה לי זמן לטפל בו. רכב כזה דורש המון תשומת לב שאני מעדיף לתת לאשתי, לילדים שלי. הוא עמד כמעט שנה לפני המקרה הזה. אוקיי, תמשיך. הלכתי ליוסי, שאלתי אותו על החלקים האלה, הוא מיד אמר שאמת הדבר, הוא לא ניסה להסתיר את זה. נו, בסדר גמור. בסדר גמור, אז אמרתי לו שישלם לי בעד החלקים. אני מבין. וכמובן שיוסי פה אמר לי שהוא לא חייב לי כלום. לא הצעת לו מחיר אחר? לא היה טעם, הוא לא רוצה לשלם בכלל. בסדר, הבנתי. עוד משהו בטענות? לא. בסדר, שב, תודה רבה. הגנה, בבקשה. יוסי, מה נשמע? תגיד לי, מה זה הקומבינה הזאת שעשית? מה, זה לא קומבינה. אתה יודע כמה זמן אני אחפש את החלקים האלה? זה לא שראיתי רכב ואמרתי, בוא נגנוב את החלקים. אז מה כן? 5 דקות לפני, ראיתי שהבעלים לא מגיעים, ואף אחד לא בא להציל אותו, והרכב נחשב כבר מת. זה לא שמשנה אם יש חלקים או אין חלקים. הרכב הולך ממילא לגריטה. וזה הקו שאתה הולך איתו? כן. איזה קו? זה מה שאני יכול להגיד שם. לא, זה מה שהתכוונתי. בואו נחזור לדיון. כן, בבקשה. כבוד הדיין. איך השם? יוסי. יוסי. שלום יוסי. כבוד הדיין, הרי בגמרא כתוב שאם מישהו בא להרוג מישהו שמוצא להורג, אין לו דמים, נכון? יש על זה דיון בגמרא, כן. והטענה אומרת שאם אין לו דמים, הרי הוא נחשב כבר למת. זה רק עניין טכני. מה אתה רוצה לומר? אני לא מצליח להבין את ההקשר. הרכב היה כבר מת גם ככה. רגע. בוא נתחיל את הטענות שלך במסודר, באופן כרונולוגי. ספר דבר אחרי דבר, בבקשה. יש לי רכב שברולט קריול. זה רכב מאוד ישן ונדיר. והייתה לי שם הבעיה של הסליל, המצבר והצינור של הקרבורטור. נו. ואין את החלקים האלה. אין!
אני כבר חצי שנה מחפש אותם, אי אפשר למצוא חלקים מקוריים של הרכב הזה. ושמעתי שליורם יש כזה רכב, והלכתי לבדוק, וראיתי שבאמת שהוא שוכב שם, מאובק ונטוש. אז לקחת את החלקים? לא, ראיתי שיש מדבקה של העירייה, מדבקה אדומה שאומרת שאם הוא לא יפנה את הרכב שלו עד 12 לחמישי למיינם ב-12 בצהריים, אז יפנו גריטה על חשבונו. בסדר, ו? אז רשמתי את התאריך והשעה, וב-12 לחמישי למיינם, ב-10 ל-12, ראיתי שהגרר מחכה שם מהפקח בחנייה. כן, בסדר. וחמש דקות לפני 12, ראיתי שיורם לא מגיע לפנות את הרכב, שגם ככה נחשב מת. הוא גם ככה לא נראה טוב. הרופאים אמרו שאין לו סיכוי. בדיחה. סליחה. אז לקחתי את החלקים וגררו אותו משם. כן. אחרי שבועיים מגיע יורם ועושה ממני 2,000 שקל עבור החלקים. הבנתי. ומה אמרת לו? מה שאני אומר לך, כבוד הדיין. שחמש דקות לפני שם הייתי, וגררו אותו, וגם ככה היו מועכים גם אותו וגם את החלקים. הבנתי. אמר לך משהו בתגובה? שאני חייב לו 2,000 שקל. הבנתי. עוד דברים נוספים? לא, כבוד הדיין. תודה, שב. אוקיי. פרקליטים, בבקשה. שמעתי בקשב רב את הדברים של הנתבע. די בדברים שהשמיע באוזנינו הנתבע, דברים... יש לומר מקוממים עם השוואה לאדם שנגזר דינו למוות, שאין לו דמים, כפי שאומרת הגמרא, לבין המקרה שלנו שהוא לא מכחיש, שהוא שלח יד וגנב, פשוטו כמשמעו גנב, חלקים מרכבו של מרשי. אבל בגלל האנומליה וההשוואה שעשה פה הנתבע, בוא... נזרום עם הדוגמה של הנתבע. בוא נאמר שאדם, נאמר לו ידי הרופאים בבית החולים, או נאמר לקרובי משפחה שלו, דעו לכם, אם יש קרובי משפחה בחול, הביאו אותם כמה שיותר מהר ארצה, תיפרדו ממנו, בעוד יומיים הוא ימות. האם יעלה על הדעת לדברי הנתבע, שנעמוד ליד המיטה, נחכה שהוא ימות, ודקה לפני שהוא ימות, על מנת שאנחנו נהנה מחלקי החילוף שלו, נשלוף אחד מהאיברים שלו ונשתיל אותם אצלנו לצורך העניין, בגופו של הנתבע, כי בלאו הכי הבן אדם ימות. האם יעלה על הדעת כדבר הזה? דוגמה שגובלת באיוולת, דוגמה שלא תעלה על הדעת. זה בעניין הדוגמאות. אבל בואו נעבור מהמשל לנמשל, אוקיי? במקרה שלנו, אין ספק, ומודה גם הנתבע, שבשעה שהוא שלח ידו ולקח חלקים, גנב יותר נכון, מהרכב של מרשי, הרכב עדיין לא נגרס. הרכב עדיין לא עולה לגרר. זאת אומרת שבאותם רגעים שהוא גנב את החלקים, עדיין הרכב היה בשלמותו, ולא הוא עבר גם לגריטה ולא לבעלות של הרשויות, של הגריטה. משל למה הדבר דומה, ונחזור למשל שהביא פה הנתבע. אדם שעדיין לא מת, ויש מחלוקת בפוסקים גדולה מאוד, אם יש לך כרטיס אדי, ואתה שוכב לא עלינו בטור צמח, ועדיין בגזע המוח אתה לא מת. בהגדרה הקלינית, אתה לא מת, אבל אתה באמת מת. מותר לקחת חלקים, חלקי חילוף מאותו אדם, ולהשתיל אותם בגופם. של אנשים שזקוקים להשתלה. יש מחלוקת ענקית בפוסקים שאומרים שלא, כל זמן שגזע המוח לא מת, אי אפשר להוציא חלקים מאדם חי. זה רצח לכל דבר ועניין. גם פה זה גניבה לכל דבר ועניין. כל דקה ודקה שהרכב לא הועלה על הגרר והוא נגרס בפועל, היה עדיין סיכוי סביר מאוד שמרשי שהיה בחול. היה חוזר ארצה, ועוד בטרם הרכב היה נגרס, הוא היה סוחר את שירותיו של עורך דין הכי טוב שיש, שזה אני. הייתי תובע את העירייה ומחזיר לו את הרכב הנדיר, עם החלקים בשלמות. ולכן כל התיאוריות האלה של הנתבע, שהרכב ממילא היה חשוב כמת, הן תיאוריות שלא פותרות אותו מלשלם. מדובר פה בעשיית עושר ולא במשפט פרופר, בגניבה פרופר, במיוחד שמדובר ברכב שהחלקים הם נדירים, ולכן מרשי שהוא לא חמדן,
יכל לבקש גם 20,000 שקל, כי אף אחד לא שאל אותו כמה זה עולה. ואם בדיעבד הוא ביקש באדיבותו או בצניותו 2,000 שקלים, אז בקל וחומר שהיה צריך לבוא עם יד נדיבה ולהגיד לו כך, כי הרי גם ב-10,000 שקלים לא היה משיג הנדבע את החלקים האלה, שהם חלקים נדירים. בסדר גמור. אני רוצה לרצה, ברשותך, אני מגיע לסוף. גם עצם זה שהוא ידע שמרשי נמצא בחול, זאת אומרת שלא היה פה גילוי דעת של מרשי שהוא הפקיר לכאורה את הרכב על דרך של התנהגות. כי עצם זה שהוא ידע שהיה בחול, הוא גם הבין שמרשי לא באמת ויתר על הרכב, ואלמלא מרשי היה יודע שיש מרחפת מעל הרכב סכנה של גריטה, מרשי היה פועל על מנת להוציא את הרכב ולשים אותו במקום שלא אפשר לגרות אותו. מה שאנחנו דורשים, אדוני, זה תשלום של 2,000 שקלים, ועוד 2,000 שקלים בשל עוגמת נפש, וכמובן את מלוא שכר הטרחה ששולם לי, שלא אנקב אותו פה בפומבי, כי זה עניין של חיסיון עורך דין לקוח, אבל אנחנו נציג את זה לבית הדין. בסדר גמור. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, זה ממש נוחה. אתם לא קצת קטנונים? קצת הרבה קטנונים, אני מסכים איתך לחלוטין, אבל לא במובן שאתה חושב קטנונים. אבל זה לא שהרכב עמד למכירה והפסקתם... לא סיינתי לנו. סליחה. אתה אומר קטנונים, ואני אומר כן, קטנונים, אבל רק בעניין הסכום שאנחנו מבקשים. הסכום הוא קטנוני, אתה צריך לבקש הרבה יותר. סכום קטן מאוד לעומת מה שהיה מגיע באמת. 2,000 שקל זה סכום מאוד קטנוני. היינו צריכים לבקש 20,000 שקל כי אין לזה ערך. זה הקטנוני. אבל זה לא שהרכב, אתה יודע, עמד למחירה והפסדתם כסף. הוא אין הוא היה נגרט, אז הוא היה נגרט עם החלקים שלו, אז מה זה משנה? אין פה כאילו צרות עין כזה? ממש לא. אין פה לא רק שלא צרות עין, יש פה גזלה נטו וחמדנות של בן אדם שעשה מעשה נבלה ופשוט גנב ועשק את הלקוח שלו. בואו נדבר כמו שצריך, אנחנו לא... טכנית זה נכון, אבל... זה נכון מה שאתה אומר. אוקיי, אז בוא, אני רק רוצה לומר לך ש... אז מה אתה רוצה? אחוזים מהרכב, מה אתה רוצה? אני רוצה לומר לך שזה לא טכני, זה משפטי, וגניבה זה מושג משפטי וגם הלכתי. ואם אתה לוקח משהו שהוא לא שלך, אתה גנב. ואם אתה לא רק גנבת, אלא באת אליי, ולא ניהלת איתי מסע ומתן, רצית לשלם, אבל אמרת, תן לי, ואחרי זה אנחנו נתחשבן, אז אני קובע את המחיר. עורך דין רזיאל הגיע היום קשוח ו... ועצבני, בואו נחזור לדיון, אני לא מתעסק איתו. הגנה, בבקשה. שלום לאדוני. שלום רב. שמעתי דברי חברי בקשב רב, ואני נאלץ לדחות אותם. בראש ובראשונה לא מקובלת עלינו ההשוואה בין חלקי רכב, שזה מדובר בחפץ, פעל שוויות ממונית, לבין חלקי חילוף, כפי שחברי הגדיר, של אדם שהוא נוטה... זה לא חברך הגדיר, סליחה, זה מרשך הגדיר. טוב, עורך דין רזיאל, בבקשה. ולכן כל ההשוואה הזאת היא אינה ברת השוואה, ואנחנו דוחים את העניין הזה מכל וכל. לענייננו, אנחנו טוענים שבאותה נקודה שבה מרשי פעל, הרכב כולו והחלקים שבו, הם היו חסרי שוויות ממונית, לחלוטין. יש דין בגמרא שמדבר על מנה תבירת עבר, דהיינו. הגמרא שמביאה דוגמה, שמישהו זרק קד של חרס מקומה שנייה, ובדרך של הקד של החרס כלפי הקרקע, מישהו אחר בא ועם מקל באוויר שבר אותו לרסיסים. האם זה ששבר אותו לרסיסים עם המקל, יהיה חייב בתשלום המוני על הקד, או שמא ממילא, זה כלי שבור, מחוסר כמה אלפיות השנייה, עד שהוא היה פוגע ברצפה. אז הגמרא שמסיקה, שמנה תבירת עבר, זה כלי כבר שהיה שבור, רק היה מחוסר זמן. כך גם בענייננו. הרכב כבר היה במצב של, מושלח לגריטה, שלא נשאר בו אף חלק, והופך לפירורים. כמה דקות או שניות לפני שזה קרה, מרשי הבין שהתובע לא יגיע שם לחלץ את רכבו, וחילץ מדבר שלא היה לו שום שוויות ממונית, כמה חלקים שהיו נצרכים לו. ואנחנו מגיעים לדין נוסף, שאומרת הגמרא שאם יש מצב של זה נהנה וזה לא חסר, אז זה צרות עין להגיד לאותו אדם, אני לא מסכים שאתה תהנה, כי זה בעצם לא חיסר אותו בדבר.
והראיה שזה לא חיסר אותו, שהתובע עצמו הוא לא מלין ולא פתח בתביעה כנגד העירייה, שהיא בעצם גרתה הרבה מאוד חלקים מהרכב, ששווים עשרות מונים מהשניים, שלושה חלקים שמרשי לקח לצורך ספציפי. מרשי לא עשה שמות ברכב, הוא לקח רק מה שהוא צריך נקודתית. אולם כל שוויות הרכב שווה הרבה יותר מאותם חלקים, והתובע לא מלין על כך, אלא אינו צרה בחלקים שלקח מרשי, מבחינה אמוציונלית, הוא היה צריך לפעול על פי דין תורה שזה נהנה ולא, וזה לא חסר, ולהכיר בכך שבעצם הוא התרשר כלפי עצמו, בכך שהיה התראה על הרכב משך זמן ארוך, הוא לא פעל, לא הוא, ולא בני משפחתו שגרים עדיין בדירה, שראו מדי יום את הפתק מתנוסס על הרכב, והזניח את הרכב, ולכן לא עלתה בידו אל רשלנותו, ואין לו להלין אלא על עצמו, ואין לחייב את מרשי אף לא בשקל בודד. טוב, הדברים נרשמו, אם יש עוד טענות או צדדים לטיעון, זה הזמן. אני רוצה להשיב על מה שאמר פה חברי, כן. ממש בקצרה. ואני אתחיל ראשון ראשון ואחרון אחרון. עניין של מנת אוויר התבר, הגמרא באמת מדברת כפי שאמר חברי המלומד, על אדם ששבר משהו שממילא היה נשבר, קט של חרס, אתה זורק אותו מלמעלה ללמטה, הוא נשבר, אז שברת אותו כמה דקות לפני כן באוויר, מנת אוויר התבר. אבל אם אותו קט של חרס היה מושיט יד מישהו באמצע הקומות, לוקח אותו ומוכר אותו בסוטביס במחירה פומבית, אז זה הגמרא לא היית אומרת מנת אוויר התבר, אלא זה באמת עשיית עושר ולא במשפט. העובדה שמרשי לא תבע שווה מהעירייה, או ביטול של הגריטה, היא מאוד פשוטה, כי מרשי היה בטוח שהנתבע ישלם עבור החלקים שהוא לקח מתוך הרכב שלו, והוא היה מסתפק בזה בתור פיצוי על הגריטה, ולכן הוא לא תבע את הגריטה. אבל זה לא אומר שהוא גילה דעתו שהוא ויתר על מה שנגנב מתוך הרכב. זה לא ריאלי. תודה רבה. בסדר גמור. טוב, אנחנו נצא להפסקה וכבר נחזור. טוב, לא תמיד קורה וכמעט אף פעם שפסק הדין כל כך ברור לנו שהפסקה לדון בדברים היא כמעט לא רלוונטית. במקרה שלנו, המקרה ברור מאוד, אבל אני רוצה לתת דוגמה לפני הפסק דין עצמו כדי שיהיה מובן. בפרשת נוח שואל הכלי יקר, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לומר לנוח, קח לך מכל מאכל, קח לך משלך. הרי ברור שהוא לוקח משלו, מה אני לוקח משל אחרים? אבל הכלי יקר מסביר שהיה אפשר לחשוב שמכיוון שעוד רגע יש מבול, גם כך אפשר לקחת משל אחרים, כי עוד רגע זה הולך לאבדון. ולא נכון הדבר. עד לרגע האחרון, שם הבעלים על החפץ. אגב, שם הבעלים היה על הרכב, עוד היה על המסעית בדרך לגריטה. אבל לא ניכנס לסוגיה הזו, בשורה התחתונה, פסק הדינו, שיוסי צריך לשלם ליורם את החלקים שלקח כפי שהתביעה דורשת. חלקים היו תחת שמו של יורם עד לרגע שהרכב נכנס לגריטה. שיהיה יום טוב. תודה רבה.